אני שייך לאותה קבוצת אנשים שנקראת ניצול שואה, פרטיזן, פרטיזן בגיל 12-14, לא מומחה לספרים ולמחברות, אלא מומחה לחומרי נפץ ולנשק. השתתפתי בהרבה מאוד פעולות של פיצוץ רכבות, חיסול יחידות נאציות, חיסול משתפי פעולה. בדרך השלילית אני אומר שאני בן 90 מינוס, ואני מודע לכך שזה לא המינוס היחידי שלי. ובדרך החיובית אני אומר שאני בן 80 פלוס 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 פלוס, ואני מודע לכך שיש לי אולי, ואני מקווה מאוד, שיש לי עוד פלוסים. שמי גרינהוס שמעון, אני נולדתי ב-1930 בפולין, היום זה בלארוס. אני נולדתי בעיירה קרסנה, על אם הדרך בין עיר הבירה של בלארוס מינסק ועיר הבירה של ליטא וילנה. בעיירה היו כמה אלפי תושבים, מחצית מהם יהודים. שמי של אבי יקוטיאל, של אמי רוזה, לאחי קראו מנדל ולאחותי קראו הניה. היה לנו שטח של דונמים במרכז היישוב, עם בוסתנים, עם כרכראות, עם באר פרטית, עם מרתף, עם גושי קרח, לא היו פריג'דרים, שהספיקו לנו כמו פריג'דר לכל הקיץ. לאבי הייתה חנות יוקרתית ששירתה אולי 10,000 תושבים. לא מספיק בכך, העיירה הייתה מסביב, היו יערות, יערות וביצות. אבי היה קונה יערות, ובחורף היו יודעים לכרות את העצים ומעבירים את זה לאירופה. היה בית ספר תרבות בשפה העברית, אחי ואחותי למדו בבית ספר הזה, ואבי היה יושב ראש של הוועד. אחי היה עם מודעות חברתית מאוד מפותחת, שמאלני. אחותי הייתה ביתריסטית צרופה, ולמרות שהם אהבו אחד השני, כל הזמן היו ויכוחים. הביתריסטים הלכו בחולצות חומות עם כפתורים בוהקים, ואחי היה קם בלילה וחותך לה את החולצה. אחי ואחותי מאוד פינקו אותי. אני אהבתי מאוד להיות איתם בפגישות שלהם עם הנוער, בשפה העברית, ואני הייתי טוב במתמטיקה, ואני זוכר שהיו תמיד שואלים אותי כל מיני שאלות במתמטיקה, ואני ידעתי לענות, וגרמתי ככה לכל החברים שלהם להיות ממש מרוצים. אבי היה איש דתי, אני זוכר שהייתי הולך איתו בשבת לבית כנסת. אמי הייתה פעילה מאוד בעזרה לאברכים, היה מחנה צבאי גדול, פולני, והיו שם חיילים יהודים, היינו מזמינים אותם בשבתות, בחגים, איתנו לארוחות צהריים, בכלל להתארח. מחצית מהאוכלוסייה היו יהודים, רוב האוכלוסייה הייתה מאוד ציונית, ואני זוכר שהייתה לנו קופסת קרן קיימת כחול לבן, וכל בוקר אנחנו היינו תורמים, כל אחד קם בבוקר, עוד לפני צחצוח שיניים, היו תורמים כסף, והלכנו עם חזה נפוח, הנה אנחנו תורמים לקידום של ארץ ישראל. ב-1938-39, מעבר לפינה משתוללת אנטישמיות מטורפת של היטלר, הממשל הפולני גם
התחלף ונעשה אנטישמי מאוד, והפסיקו להזמין הזמנות בחנויות ובמפעלים יהודיים, התחילו לזרוק אבנים לתוך החנות, ואנחנו חשנו ממש מחנק, חשנו שאי אפשר כך להמשיך. אני זוכר שכל המלחמה אצלנו בעירה הייתה שטנק רוסי, טנק סובייטי, וקצין פולני על סוס עם חרב ניסה להילחם בו. אני עמדתי במרפסת והיה מספיק ירי אחד והסתיימה המלחמה. התנועה הציונית נאסרה לגמרי, והתחילו להופיע פליטים מהחלק של פולין שהיה כבוש על ידי הגרמנים. הם היו מספרים על כל מה שמתרחש שם, ואנחנו לא כל כך האמנו להם. אני זוכר שגם ההורים וגם השכנים אמרו, הם מגזימים, הם באים רק לבקש שאנחנו נעזור להם. עם כניסתם של ברית המועצות, אני חושב שההורים שלי היו ממש בהתחלה בחרדה, אבל אחר כך החיים איכשהו התארגנו. אבי התחיל לעבוד כפקיד בתפקיד מכובד. זאת אומרת, לא, אני לא זוכר שהרגשנו איזושהי מצוקה כלכלית. זאת אומרת, החיים התנהלו בצורה סבירה. אבל אני חושב שכל נער ונערה היו חייבים להיות בתנועת נוער קומוניסטית. תוך שלושה ימים העיירה שלנו נכבשת, והיהודים הטייקונים התלבשו בבגדי חג עם עניבות ואמרו, עכשיו יהיה לנו טוב. אנחנו זוכרים, עם גרמני, עם תרבותי, עם שיודע לסחור, עם שמילה זה מילה, ועכשיו והם יחזירו לנו את המפעלים ואת החנויות שהקומוניסטים הלאימו. אבל תוך כמה ימים הכל השתנה. הכל השתנה, התחילו להופיע הוראות לגבי יהודים, וכל הוראה כזאת מסתיימת בסעיף אחרון, אם מילוי הוראה, עונש מוות. והם היו זקוקים לידיים עובדות, אז הם גייסו את היהודים. אני נער בן 11, גם התחלתי לעבוד, וכל אחד מאיתנו קיבל אישור בכתב, ואנחנו ראינו באישור הזה אישור לחיים. הרי הנאצים זקוקים לנו. עברו כמה שבועות, הוציאו אותנו לכיכר, על יד הבית שלנו, כיכר של היישוב, וחילקו אותנו לשתי קבוצות. בקבוצה אחת בריאים, גם זקנים, גם זקנות, גם נשים, גברים וילדים שנראים בריאים. בקבוצה שנייה, זקנים, זקנות, אנשים שנראים חולים, ילדים. גם אני כנראה לא נראיתי כל כך טוב, הייתי עם סבתא בקבוצה השנייה. וסבתא בחושים המחודדים שלה הבינה שהולך להיות משהו לא טוב. והיא דחפה אותי לקבוצה השנייה. ואני זוכר שאני כעסתי על סבתא ואמרתי, למה היא מליבה אותי? למה היא דחפה אותי לקבוצה השנייה? למה היא הפרידה אותי מכמה חברים שהיו איתי? אני יותר לא ראיתי את סבתא, לא ראיתי את החברים שלי. סיפרו לנו אחר כך שהובילו אותם ליער, היה שם בור גדול, וקברו אותם חיים. עובר עוד איזשהו חודש, מתקרב החורף, התחילו להכניס אותנו לגטו. ונגיד דירה, חילקו אותה להמון חלקים, ובכל חלק התאכסנה
משפחה, בלי תנאים סניטריים, בלי מים זורמים, ממש בתנאים, בתת תנאים. והתחילו להתפתח מחלות. אחת המחלות, מחלת טיפוס. אנשים מתו בחצרות של הגטו, התגלגלו גופות. עשרות של יהודים ויהודיות שמתו, והתארגנה קבוצת קברנים יהודים שהיו מביאים אותם לקבורה לפי החוקים של עם ישראל. ומצד אחד החיים גם התארגנו. פתחו בית ספר, הייתי הולך לפעמים ללמוד. אחי ואחותי פתחו, יחד עם חברים שלהם, פתחו תיאטרון. פרחו אהבות, לאחי הייתה חברה, לאחותי היה חבר, ואני זוכר שהם היו מפנקים אותי. עזרה הדדית רבה. נבחר יודנרט. בראש היודנרט הראשון עמד בן אדם סביר, הוא ידע את השפה הגרמנית, איש ממש אגון, והוא היה צריך לסוף כל שבוע דברי ערך ולמסור אותם לנאצים, קוראים לזה קונטריבוציה, על הפשעים שהעם היהודי עשה נגד העם הגרמני, איזה פשעים. ובאחד מהשבועות הוא לא הספיק לסוף דברי ערך, ואז הנאצים פרצו לגטו, הוציאו אותנו לכיכר בגטו, על יד בתי הכנסת, ודרשו ממנו רשימה של 10 אנשים להוצאה להורג, והוא סירב. ואז אותו על הברכיים, היכו אותו ורצחו אותו, ירי בעורף. הצביעו על 10 אנשים, מספר צעדים קדימה, ורצחו גם אותם. והם מסתלקים. ואנחנו מתפזרים גם. עובר עוד איזשהו חודש בחורף, בפברואר, מינוס 20 מעלות בחוץ, עם שלג, עם קרח. באחד מהסמים מחוץ לגטו, שהיה שייך ליהודים, התאכסנו סוסים גרמנים, סוסים גזעים. ואחד מהסוסים נפל לתוך בור ושבר את הרגליים. מי השם? היהודים. שוב הם פרצו לגטו, הוציאו אותנו מהבתים, ואבי אחז בידי, ועל ידי עמד דודי גם, הצביע על 10 אנשים, צעדים קדימה, כולל אבי, כולל דודי, וגם אני, אבי אחז בידי. ומאחורה, בשיטה הנאצית, עם אקדחים שלופים בכפפות משי לבנות, ירי בעורף ורצחו את כולם, כולל את אבי. אני לא יודע איך הם לא רצחו אותי, אולי זה היה מתחת לכבודם, אולי הם לא הספיקו, כי תוך כדי נפילה, אבי שאחז בידי, אני כנראה, הוא משך אותי ואני נפלתי על השלג, והוא נפל עליי, והדם שלו כיסה אותי, ואני זוכר רק ששאלתי את עצמי, איפה אני, בגן עדן או בגיהנום? והתעלפתי. והנאצים מסתלקים. ואז קבוצת הקברנים היהודים העמיסו אותנו על עגלה, גם אותי, ומובילים אותנו לקבורה בבית הקברות היהודי. ואני כנראה מחום הגופות הזזתי את הרגל, והם ראו שאני עוד חי, והורידו אותי מהעגלה. כך אפשר להגיד שאבי במותו והקברן היהודי הצילו אותי ממוות בטוח. לא היה מה לאכול. ויציאה מהגטו יש עונש אחד, עונש מוות. אבל אמא לקחה אותי, יצאנו מהגטו, אצל שכינה, גויה, ושהכרנו אותה עוד לפני זה. אבל לרוע מזלנו נכנס לחצר קצין נאצי. כנראה שהוא הכיר את המשפחה, כנראה שהם היו באיזשהם יחסים. והוא ראה אותנו עם הטלאי הצהוב, העמיד אותנו לקיר, והתחיל לשלוף את האקדח כדי לרצוח אותנו. אני עד היום רואה את האקדח מופנה למצח שלי. והגויה רצה הביתה, הביאה לו שוב נקניק, וודקה, סיגריות, נפלה על הברכיים, התחילה לנשק לו את המגפיים, וביקשה שהוא לא ירצח אותנו. שהיא לא רוצה שבחצר שלה יהיה דם יהודי, ועל הקיר של הדם יהודי. והוא באמת היכה אותנו, השפיל אותנו, והחזיר לגטו. הנוער היהודי, ניסה להילחם, לעבור לפרטיזנים.
אבל הפרטיזנים לא קיבלו את היהודים בלי נשק. אחי ואחותי הצליחו לגנוב מספר אקדחים, ובסוף שבוע היינו מקבלים מנת מזון. מה זה מנת מזון? כיכר לחם עשוי 50% מנסורת עצים ו-50% מקמח מקולקל. הרי יהודים זה לא בני אדם. וכמה קילוגרמים של תפוח אדמה ממש עיסה. ואחי היה מפרק את האקדח, משים את החלק העיקרי לתוך כיכר לחם, יתר החלקים מערבב עם תפוח אדמה, וכל אחד קיבלנו שק כזה, והיו נותנים לי פחות סכנה להעביר את זה לגטו. וכך העברתי לא מעט אקדחים, ואחי היה מארגן קבוצות נוער. אני זוכר שהוא אפילו שכנע חייל גרמני, נאצי. מתברר שהוא היה לנאצי, הוא היה ממוצא הולנדי. והוא שכנע אותו והעביר אותם לפרטיזנים. וכך הוא היה חוזר ועושה את זה עוד פעם, וככה קבוצות נוער שהוא ארגן עברו לפרטיזנים, להילחם בנאצים. בכל הסביבה כבר חיסלו את כל היישובים היהודיים, ואת הצעירים ופעלי יכולת לעבוד הביאו אלינו לגטו. נפחנו לגטו של 5,000 יהודים. עם עזרה הדדית, עם גבורה. אני זוכר שאני הייתי מבשל מרק כדי לתת ליהודים האלה שהגיעו, אפילו צלחת מרק, לא היה להם מה לאכול. עם בגדים התחלקנו איתם, ארגנו להם מקום איפה לישון. זאת אומרת, ממש דברים של עזרה הדדית, ואנחנו הרגשנו שמתקרב הסוף. ואז היה לנו מרתף עם רצפה מקרשים, לא ממרצפות. בנינו קיר דמה, בור כזה לכל מקרה, וכל מה שהנאצים עשו, הם עשו בעורמה. ביום שבערב צריך היה להיות ערב פורים, אנחנו ראינו בבוקר שכל הגברים ונשים בריאות, כולם הלכו לעבודה, ראינו שהם פורצים לגטו, בעשרות ומאות. הבנו שזה חיסול הגטו. נכנסנו כ-30 איש לתוך הבור הזה, בעיקר נשים, זקנים, זקנות וילדים. אמא הייתה איתי, ואחותי הייתה איתי גם. והסבתא השנייה שמה את הקרשים, שמה על זה מזרונים וסמיכות, ואנחנו שמענו איך הנאצים פורצים לתוך הדירה ורוצחים את סבתא השנייה. בהתחלה היה לנו מים ומזון. והיה בסדר, אכלנו וישבנו שם יום ועוד יום. ביום הרביעי הנאצים אפשרו לאוכלוסייה המקומית להתחיל בביזה. ואנחנו שומעים מעלינו את הצהלה של שכנים שלנו, גויים. הם מזכירים את שם אבא שלי ואימא שלי ושם משפחה ומחפשים את הרכוש. ולקראת ערב שני בריונים התחילו לדפוק ברצפה וחשו חלל. והם הבינו, הם אמרו, או, מצאנו את הרכוש היהודי, צריכים רק להעלות את הקרשים, ואז שם כנראה כל הרכוש היהודי. אבל הם התחילו לריב ביניהם ומכות. באו שני שוטרים ושאלו, הם הסבירו להם, הם אמרו, אנחנו עכשיו בתפקיד, אוי ואבוי לכם, אתם עכשיו מערנים את הקרשים, מחר בבוקר אנחנו נבוא, ויחד נתחלק בכל הרכוש היהודי. באותו לילה אנחנו יצאנו, אני ואימא ואחותי יצא עם דוד שלה, וסיפרו לנו אחר כך שאת אחותי הנאצים תפסו, התעללו בהם, והובילו אותם דרך העיירה ורצחו אותם. הגטו היה על שפת נהר, ואנחנו הלכנו וראינו להבה גדולה מאוד. וריח של בשר. סיפרו לנו אחר כך שעל שפת הנהר היה אסם ענקי של עשרות מטרים. הנאצים הכניסו לשם את כל היהודים מהגטו, הביאו את הצעירים ואת העובדים מהמחנה, אמרו להם שצריכים לעשות דזינפקציה, גם שהיה גם אח שלי וכל המשפחה, קרובי משפחה, ושרפו אותם חיים. וככה זה כל המשפחה שלי עשתה לשמיים. ורק אני ואימא, אנחנו נשארנו בחיים. וכן, בוודאי שכל הזמן הדמויות של אבי ואחי ואחותי בוודאי ליוו אותי. אבל בעיקר אימא. אימא ממש נשברה, היא נהפכה ל... אי אפשר להגיד שזו הייתה בן אדם אחרי השואה. מהגטו יצאנו
וידענו סך הכל את הכיוון לפרטיזנים, כל ה-30 איש, הרוב ילדים קטנים וזקנים וזקנות. אנחנו הלכנו תוך כדי שינה, ישנו תוך כדי הליכה. אני שוב הייתי אחרי מחלה, אז אמי משכה אותי ממש על הגב. אז פגשנו קבוצת גויים שהכרנו אותם, והם לא הלשינו עלינו, וכיוונו אותנו לכיוון של הפרטיזנים. והיינו יושבים ביער, ממש על השלג. פחדנו גם להדליק מדורות. ואחרי 3-4 ימים אנחנו הגענו לאזור של הפרטיזנים. הפרטיזנים לא קיבלו אותנו בפרחים, אבל גם לא בעינות. הם אפשרו לנו להיות על ידם. אולי הם פה ושם לקחו איזשהו מעיל אם היה לנו טוב ונתנו לנו מעיל קרוע, אבל סך הכל בסדר. אחרי כמה חודשים אני גויסתי לפרטיזנים, אבל לא הייתי כל הזמן עם הפרטיזנים. הייתי גם במחנה הזה של על יד הפרטיזנים, ומפעם לפעם היו כמה פרטיזנים שהיו לוקחים אותי לכל מיני פעילויות, פיצוץ רכבות, מומחה לחומרי נפץ. לימדו אותי איך להכין חומרי נפץ לפוצץ רכבות שהובילו נשק לחזית. ולא סתם, היינו מפוצצים את הרכבת ואז ממשיכים ירי. והנאצים כבר היו מתארגנים והם היו נלחמים בנו. והיו המון נופלים. ומישהו היה אומר לנו שהנה בכפר הזה יש כמה גברים שמשתפים פעולה עם הנאצים. אנחנו היינו באים בלילה, ואנחנו היינו החוקרים, אנחנו היינו השופטים, ואנחנו היינו המבצעים. חיסול, ירי. השתתפתי לא בפעולה אחת כזאת. שגייסו אותי הייתי נער בן 12 וחצי. בוודאי שהייתי גאה בזה, וחיכיתי לפעולה הבאה מתי שיבואו לקרוא לי עוד פעם לפעולה נוספת. בין הפרטיזנים היו גם הרבה מאוד יהודים, אבל זה לא היו יחידות צבא של יהודים, מעורבב. ואני לא זוכר שהייתה אנטישמיות. והיהודים האלה היו מגיעים למחנה שלנו והם מביאים אוכל. היו מיסים שכל כפר היה צריך לתת. חלק מהכפרים נתנו את זה ברצון. חלק שהיו יותר קרובים לנאצים היו לוקחים בכוח. היו מסיבות אפילו, הנוער היו מארגן מסיבות ביער. עם אקורדיון ועם שירים ועם ריקודים. בנינו מסחלות, נפחנו למומחים לכל דבר, מהעיצים, ידענו לעשות בתים, בנינו כאלה זמלנקות קוראים לזה, וישנו על עלים, קרשים, זאת אומרת, גושים של עיצים, ועליהם כמה עלים, וככה התקיימנו. גרמנו כזה נזק לנאצים שהם החליטו לחסל את הפרטיזנים. והם הביאו יחידות אליט, טנקים ואמפיביות ותותחים, וניהלנו איתם קרבות, אבל אנחנו היינו בנחיתות, ואז לא הייתה לנו ברירה אלא להיכנס יותר עמוק לתוך הביצות. והנאצים אחרינו, וניסינו לצאת מהמצור הזה. והיו לי שני חברים, יאשה וסשה. אני לא יודע אם היו יהודים, לא דיברנו על זה. ונתקענו באש חזקה מאוד של עמדה נאצית. ואז ישה קם ורץ ופוצץ את עצמו עם רימון על העמדה כדי לאפשר לנו להתקדם. הם היו יותר מבוגרים ממני, ממש כבר נערים כאלה, גברים. ואני רצתי אחרי החבר השני שלי, וכשאנחנו התקדמנו, התפוצצה על ידינו פצצה ורסיס גדול פגע ולב והוא נפל מת.
בערך בקיץ 1944, הצבא הרוסי שחרר את האזור, ואני ואימא חזרנו לעיירה. אין יהודים. ואתה מרגיש, הרגשתי כאילו קצת בהתחלה כמו שיקור, שאתה הולך ברחוב ואתה לא צריך לסובב את הראש, אף אחד לא רודף אותך, זה ממש תחושה שלקח כמה ימים עד שאני הבנתי שזה המצב הרגיל. והיינו צריכים איכשהו לחיות, אז התחלתי לעבוד, נער בן 14, אצל השכן, שהיו פעם שכנים שלנו, והייתי עובד איתם בשדות, וממש הרגשתי, מה זה הרגשתי טוב מזה, שאני עובד ואני יכול לפרנס את עצמי ואת אימא. ורוב האוכלוסייה הייתה די אדישה כלפינו, והיו כמה משפחות שעזרו לנו. התחלתי להיות מורה בגיל 17, שהייתי תלמיד בכיתה י' והייתי מלמד כיתה א', כי לא היו מורים, לא היו מספיק מורים. אז הייתי גם מורה וגם תלמיד. ואולי הניצנים של הורה, אולי אז כבר נזרו. אני ואשתי אליזה, שהיא גם ניצולת שואה, יצרנו חיים חדשים, גידלנו משפחה, עוזרים בגידול של הנכדים, ואנחנו משתדלים מאוד לאפשר לילדים ולנכדים לחיות את החיים שלהם כמו במשפחות שלא חוו את השואה. אני כבר מורה 72 שנה, ובישראל אני מורה 60 שנה, באותו בית ספר. אתם רואים, מורה למתמטיקה, פיזיקה, לא משולש ולא מעגל, מרובע. בן אדם מרובע, 60 שנה, מתמטיקה, פיזיקה, באותו בית ספר. היום אני ממשיך לעבוד בגיל 89 בתור מורה. זיכרון השואה חדר למעמקי המוח ולמעמקי הלב. זיכרון השואה חדר וחודר לנימים, לורידים, לעורקים, לחוטים הדקים של העצבים. כל מה שאני עושה בתת הכרה, במעמקי המוח והלב, אני עושה הכל עם זיכרון עם זיכרון השואה. שאני מוסר עדות לתלמידים. אני רואה שהם ממש קולטים את זה ומבינים את זה. אני ממש אופטימי לגבי הנוער הישראלי. ממש, ממש. אני מסרב לראות להם בהם דברים שליליים. ואני מאמין שהם ישמרו ויעבירו מדור לדור את הזיכרון של השואה. השואה תלווה אותנו עוד דורות רבים.